עכשיו זהו מיכה מול מטוביץ', הכדור הזה בפנים! דור מיכה מבקיע בדקה 56, 1-0. היי מאמי. מה קורה נשמה? הכל טוב? עבר הכאב ראש? עבר, ברוך השם. את זוכרת שהערב אני במשחק עם אבנר ויעקב, כן? בטח זוכרת, רק רציתי לוודא שאתה זוכר מה יש מחר בערב. זוכר? איך אפשר לשכוח? אנחנו חוגגים שנתיים, מה זאת אומרת? חושב על זה כל השבוע, מותק. גם אני. חשבתי להזמין מקום בבית קפה שבו נפגשנו פעם ראשונה. רעיון מעולה. אמנם חלבי, אבל נוסטלגיה זה יותר חשוב. יופי. טוב, תהנה עם החברים. נראה לי שאני הולכת לישון. היה טוב, מותק. אוהבת אותך. אוהב אותך. ביי. ביי. מה אתם חושבים? שמההתחלה זה היה ככה? מפרגנים אחד לשני והכל חלק? איפה? זה הכל בזכות שלומי. מי זה שלומי? תראה לי מה יש לך. גם לא אוהבת. גם זה לא? לא מאורדי, לא בן סביבות. מה את רוצה, אבי ביטר? טוב, אז אתה יודעת מה לא צריך, שיגעת אותי, תבחרי את לעצמך, ביי. את לא אוהבת כלום, בסדר, אז לא צריך. לא, אני לא טיפלתי בהסעות. על הקטרינג? מאיפה אני יודע? עזוב, אין לי טוב, יש לי פה אנשים שמחכים. הוא נמצא פה איתנו, איך אני יודע איפה לשים את הבופה? אז לא צריך, לא צריך. ואז פגשתי את שלומי, בן אדם פצצה שקולט אותי לגמרי. וסוף סוף בזכותו התחלתי להבין מה היא באמת רוצה מהחיים שלי. והאמת אני אגיד לך, עכשיו אני קולט, שמקווה זה פשוט איכות חיים. שלומי זה המתנה הכי גדולה שקיבלתי לחתונה אחרי, ובחינם, הכל בחינם. נשמה טובה שלומי, כל אחד צריך שלומי כזה. תבוא אחי, אתה תהנה.